שלום לכם, מסכת ברכות דף נ"ו עמוד ב'. הגמרא בפרק תשיעי עוסקת בכמה דפים בסוגיית החלומות. מה משמעות החלומות? מה פשרן של חלומות שונים? יש כמה וכמה אמירות של האמוראים ביחס לחלומות, חלקם משלימות אחת את השנייה. מצד אחד חלום יש בו מימד של נבואה. מצד שני, אף על פי שיש בו נבואה, הגמרא אומרת שכשם שאי אפשר לבר בלא תבן, כך אי אפשר לחלום בלא דברים בטלים. הוא לא לגמרי נבואה. יש בו גם תערובת של דברים בטלים. ויש חלומות אחרים שמקורם לא בנבואה, שמקורם על ידי שד. אמירות נוספות בסוגיה מתחברות גם לדברים שאנחנו מכירים מהפסיכולוגיה המודרנית. אחד מהם, שאדם חולם חלומות לפי מה שירהר בליבו במשך היום. אותם תמונות, אותם מחשבות שעוברות בראשו במהלך היום, הם אלה שמעסיקות אותו בדרך אחרת בלילה. אם האמירה הזאת מסתכלת על העבר, החלום מושפע ממה שאדם הרהר לפני כן, יש גם אמירות שמדברות על הקשר בין החלום לבין מה שאחריו. איך החלום משפיע על האדם? הגמרא בדף נ"ה עמוד ב' מספרת ששמואל, כאשר הוא היה חולם חלום רע, היה מתעורר ואומר, חלומות שב ידברו. וכשהיה מתעורר עם חלום טוב, היה אומר את אותו פסוק, אבל היה אומר, וכי החלומות שב ידברו, והכתיב בחלום אדבר בו. מכאן נלמד עיקרון חשוב בחלום, שהשאלה איננה רק מה חלמת, אלא בעיקר מה אתה עושה עם זה מכאן ואילך. ובכיוון הזה הולכת הגמרא בסוגיה שלנו בהרבה מאמרים של חכמים שמבארים לנו, כשאתה רואה דבר בחלום, אתה יכול לקחת את זה לכיוון טוב או חלילה לכיוון אחר. אמר רבי חנינא באמצע הדף, אמר רבי חנינא, רואה באר בחלום, רואה שלום, שנאמר, ויחפרו עבדי יצחק בנחל, וימצאו שם באר מים חיים. יש כאן סימן לשלום, גם חפירת הבארות, למרות שהיה שם ריב סביבה, אבל בסופו של דבר הביאה לשלום בין יצחק לאבימלך. רבי נתן אומר, מצא תורה, הרואה באר בחלום, מצא תורה, שנאמר כי מוצאים מצא חיים, וכתיבך באר מים חיים. רבא אמר, חיים ממש, הרואה באר, רואה חיים. אמר רבי חנן, שלוש שלומות הן, נהר, ציפור וקדרה. שלושה דברים, שאם אתה רואה אותם בחלום, זה סימן לשלום. נהר, דכתיב, ענייני נוטה אליה כנהר שלום. ציפור, דכתיב, כציפורים, עפות, כן יגן השם צבאות. קדרה, דכתיב, השם תשפוט, שלום לנו. הקדרה היא סימן לשלום, ועל כך אומר רבי חנינא, ובקדרה שאין בה בשר שנינו. הכוונה, אדם שרואה קדרה ריקה זה סימן לשלום, כי מי שרואה קדרה מלאה בשר, יש כאן סימן לא טוב. ופרסו כאשר בסיר וכבשר בתוך קלחת. וכאן אומר רבי יהושע בן לוי, השאלה, כשאתה רואה את החלום, מה אתה עושה איתו? כמו שראינו בדברי שמואל, שאומר, אתה יכול באותו פסוק להשתמש לכאן ולכאן. אמר רבי יהושע בן לוי, הרואה נהר בחלום, ישכים ויאמר, הנני נוטה אליה כנהר שלום, קודם שיקדמנו פסוק אחר, כי יבוא כנהר צר. גמרא כבר אמרה בכמה וכמה מקומות שכל החלומות הולכים אחר הפה. אחר פתרונם. ואם הפסוק שאתה מחבר לחלום הוא פסוק טוב,
יהיה לך טוב, ואם חלילה יתחבר אליו פסוק רע, עלול לקרות רע. לכן, תחשוב תמיד על פסוק טוב. ראית נהר, תגיד, הנני נוטה אליה כנהר שלום. הרואה ציפור בחלום, ישכים ויאמר, כציפורים עפות כן יגן, פסוק טוב, קודם שיקלמנו פסוק אחר של פורענות, כציפור נודדת מן קינה. הרואה קדרה בחלום, ראינו שגם בקדרה יש פסוקים לכאן ולכאן, ישכים ויאמר, השם תשפוט שלום לנו, קודם שיקדמנו פסוק אחר, שפוט אסיר שפוט, שהוא פסוק של פורענות. הרואה ענבים בחלום, ישכים ויאמר, השם תשפוט שלום לנו, קודם שיקדמנו פסוק אחר, שפוט אסיר שפוט. הרואה ענבים בחלום, ישכים ויאמר, כענבים במדבר, קודם שיקדמנו פסוק אחר, ענבמו ענבי ראש. הרואה הר בחלום, ישכים ויאמר, מנבו על הערים רגלי מבשר, קודם שיקדמנו פסוק אחר, על הערים אשא וכי ונאי. הרואה שופר בחלום, ישכים ויאמר, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, אז הפתרון של השופר יהיה שופר גדול של גאולה. קודם שיקדמנו פסוק אחר, שופר של מלחמה, תקעו שופר בגבעה. הרואה כלב בחלום, ישכים ויאמר, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. קודם שיקדמנו פסוק אחר, והכלבים עזי נפש. הרואה ארי בחלום, ישכים ויאמר, אריה שאג מלא עירה. קודם שיקדמנו פסוק אחר, עלה ארי מסובכו. הרואה תגלחת בחלום, ישכים ויאמר, ויגלח וחלף סמלותיו. קודם שיקדמנו פסוק אחר, אם גילחתי ושר ממני כוחי. הרואה באר בחלום, שאמרנו שהוא יכול להיות סימן לשלום, ישכים ויאמר, באר מים חיים, קודם שיקדמנו פסוק אחר, כהקיר בעיר ממאה. הרואה קנה בחלום, ישכים ויאמר, קנה רצוץ לא ישבור, קודם שיקדמנו פסוק אחר, הנה בטחת לך על משענת הקנה הרצוץ. לכל דבר ודבר אפשר למצוא פסוק טוב ולפתור את החלום לטובה, אבל הכי כדאי לזכור את הפסוק שאמר שמואל, שאדם מתעורר משנתו ונדמה לו שחלם חלום רע, או שהוא יודע שחלם חלום רע, שיגיד מה שאמר שמואל, חלומות השב ידברו. אם זה ההקשר שאתה נותן לחלום, אתה רואה בו דברי שב, אז בעזרת השם, זה גם הפתרון שיתקיים. וזה דבר נכון, לא רק לגבי חלומות, אלא לגבי כל דבר בחיים, הרבה דברים שקורים לנו תלויים בשאלה, מה נעשה איתם, גם כשקורים לאדם דברים טובים ו... או חלילה דברים רעים, השאלה לאיזה מקום אתה לוקח את המתנות שנתן לך הקדוש ברוך הוא. אם תפתור אותם לטובה, בעזרת השם יהיה לך טוב.